מה שאני עושה היום זה סבון שחור לבן, פחם פעיל ובריח של אקליפטוס. אני עובדת במרפסת, איפה שיש הרבה אוורור. נתחיל ממדידת טמפרטורה האחרונה. יש פה שמן זית, שמן קוקוס, שמן קיק, ואחרי זה אני אוסיף גם שמן קקאו. 35.6. התערובת של הסודה קאוסטי ליים מים, כבר מלפני יותר משעה שמתי אותה. 38. טמפרטורות טובות, 3 מעלות אחת מהשנייה, אפשר כבר להתחיל. טוב, את השלב הזה עושים עם הרבה תשומת לב. את הלאי אני שופכת על המסננת, למרות שזה עושה קצת בועות בשלב הראשון. עדיף מאשר שיהיו גושים של סודה קאוסטי שהם לא נמסו עד הסוף בתוך הסבונים. אז לא הייתי מדלגת על השלב הזה. עכשיו צריך לעבוד בזהירות. זה בעצם החלק הכי מסוכן, ובתשומת לב. עד הטיפה האחרונה. כן, היה קצת על המסננת. ומיד לכיור. כבר אפשר להתחיל לראות שזה מתערבב למטה. בגלל שהכלי שלי שקוף אפשר לראות. אני עוד לא מתחילה עם הבלנדר יד. קודם כל אני מרגישה פה מה העניינים. לא מרימים את הסטיק בלנדר בזמן שלוחצים, זה יכול להשפריץ. צריך להיות בתשומת לב. זה לא מאוד מפחיד, פשוט צריך להיות בתשומת לב. הבלנדר נותן לו פוש רציני בשביל שהוא יגיע לאמולסיה, מה שנקרא. מדי פעם כדאי להפסיק ולערבב עם היד בשביל להרגיש. יש פה כבר התמזגות של השמן עם המים והסודה, אבל זה עוד לא מספיק. חשוב שהחומרים יהיו טוב טוב מעורבבים אחד עם השני. יחד עם זאת, לפעמים נרצה דווקא להגיע למרקם שהוא דליל ולא סמיך מאוד. מה שמחפשים כדי להתחיל לעבוד זה שכשמרימים את הבלנדר רואים שבילים, טרייס, שנשארים על גבי התמיסה ולא שוקים למטה. אני עוד לא שם. אני לא רוצה להגיע היום למרקם מאוד סמיך, מה שנקרא thick trace, כי יש לי עבודה של הצבעים שאני צריכה להספיק לעשות אותה לפני שזה נהיה יותר מדי סמיך שאי אפשר לעשות את זה. אבל גם צריך שזה יהיה מעורבב מספיק. הצבע הצהוב הזה, לאחר זמן ההבשלה, ממש לא הרבה בעצם, כבר בימים הראשונים הופך להיות לבן. אני לא מבינה את אלה שמשתמשים בטיטניום אוקסייד. לא יודעת אם אפשר לראות. זה לבן.
זה היה עם אותם שמנים בדיוק. יכול להיות שהשמנים שהם משתמשים הם יותר צהובים, אני לא הייתי משתמשת בשמן הזה, בטיטניום. ללא צורך במיוחד. חבל, זה לא יישאר צהוב כזה. עוד דוגמה. סבון שעשיתי לפני איזה חודש וחצי, כבר ממש רואים שהוא לבן. אין לי שום צורך להוסיף חומרים לא ממש טבעיים, בלי צורך. השלב הבא יהיה לשים את השמן הטרי, במקרה הזה אקליפטוס, ואת חמת קקאו שהמסתי אותה קודם על הבן מרים שנקרא. גם החמת קקאו צריך לדאוג שהיא תהיה בטמפרטורה פחות או יותר שווה לתמיסה, שכרגע זה 35 מעלות, ולא לתת לה טמפרטורה שלה לרדת למטה, כי אז היא בעצם תתמצק, ואנחנו לא רוצים בפנים חומרים מוצקים מדי, שיראו לנו כאילו הגענו לטרייס, ולא הגענו בעצם לטרייס. צריכים לדעת את הטמפרטורת שהשמנים המוצקים והחמאות מתמצקים בחזרה, ולא להגיע לטמפרטורות הנמוכות האלה. דרך אגב, החמת קקאו, לא שמתי אותה יחד עם כל השמנים, זה מה שנקרא סופר פאט. זה תוספת של שומן לאחר ההתמזגות, הסיבון, ספוניפיקיישן של השמן עם התמיסה של העלי, שבשאיפה התוספת הזאת של החמה הזאת, הסודה לא תיגע בה יותר מדי, ואז ישמור על הערכים שלה, וזה ייתן לסבון גם מרקם קרמי כזה, וגם ערך של הוויטמינים וכל מה שיש. אני בחרתי בחמת קקאו כי אני לא עובדת עם שמן דקל, שגם יעזור למצק את הסבון. זה הרגל אחת. השמן הטרי, צריך לשים לב, לא לשים שהטמפרטורה חמה מדי. כל שמן הטרי יש לו את הפלאש פוינט שלו. יש דברים שאני לא יודעת איך אומרים בעברית, אני קוראת באנגלית, שזה הטמפרטורה שבעצם הוא מתנדף. חבל, זה עולה הרבה כסף, זה חלק ניכר מההוצאה על הסבון. תכף תראו שאני שמה צנצנת שלמה של 30 מיל של שמן הטרי בפנים. הנה הסופר פאט. לאט ומערבבים. כל מה שמוסיפים צריך לדאוג שהוא יתמזג טוב. אנחנו לא רוצים לראות אחר כך כל מיני חומרים שלא יתמזגו בפנים. במיוחד אם הם על בסיס מים, זה יכול לגרום לעובש. וגם יש כל מיני תגובות, כמו התגבשות מהירה יותר. זהו, בפנים. גם פה לא את הכל בבת אחת, לאט לאט.
מטרים. לפעמים זה אתגר להחזיק אותם, את הריח בתוך הסבון. לפעמים זה הולך לאיבוד. כן, אני אפסיק פה. אני מפסיקה. עכשיו הפרדה לכלים קטנים תכף. זה עדיין לא ממש טרייס, זה מה שנקרא light trace. אם עכשיו הייתי רוצה את הסבון הזה, לעצור פה, לעשות משהו פשוט, להכניס את כל הסבון, כל התמיסה לתוך התבנית, הייתי ממשיכה עם הסטיק בלנדר עד שהייתי רואה ממש שבילים, ורק אז. אבל מכיוון שיש עוד עבודה, אני עוצרת פה. שחור. את האמת, אני פעם ראשונה עובדת עם פחם פעיל. היה לי קשה מאוד להשיג אותו. מה שנקרא food grade. קניתי אותו בשדה תעופה בווינה, בבית מרקחת. בכדורים. לא קפסולות עם ג'לטין, שאת זה לא בעיה להשיג. ומעכתי אותו במכתש. לפני שהתחלתי. אופס, קשה לי מפה להוציא כפית. זה חצי כפית. בוא נראה. וואו. ממש שחור. זה חומר שנותנים למי שיש גזים, נגד שלשולים. זה לא פחם הרגיל של המדורות. טוב, זה מספיק רגע, לא להיסחף. אחר כך יכול להיות גם קצף שחור, שזה לא כל כך טוב. לראות צבע שהוא ממש לא שחור עדיין. אולי זה הפחם. זה לא שחור. אני אנסה למה. אני קצת מתלבטת אם להוסיף עוד או לא. וזה בדיוק מה שקורה שעובדים עם חומרים טבעיים, הם לא צפויים. והרבה אנשים אין להם עצבים לדברים לא צפויים. הם יודעים, הם שמים צבע אדום נהיה אדום, צבע כחול נהיה כחול. זה לא מתנהג איך שהוא רוצה. לא, אבל אני ראיתי באינטרנט איך עושים את זה, ומיד זה הפך לשחור. זה מוזר. אולי הייתי צריכה לשים את זה לפני זה בתוך שמן או מים. איזה רעש חזק של אקליפטוס. אקליפטוס הוא דומיננטי.